אז מכיוון שאין מצב שאני חוזר בדרך שהגעתי, החלטתי לרדת דרך הסלעים האלה, שזה אמור להיות איזשהו משהו. אבל אני לא בטוח שזה רעיון טוב, כי כל צעד שאני עושה, מדרדר את האבנים. אז אין לי בעיה שזה ידרדר למטה, אבל אני לא רוצה שזה ידרדר מלמעלה. בושיט. קיצור, גם זה שביל לא מסומן, וכאילו להבא אל תעשו שבילים לא מסומנים מניסיון. ביי.